שבוע טוב! שבוע טוב, שבוע טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. ואדוני יבואך. ליאון נבי, ליאון תשפיל יורגיל עדי, במהרה יבוא אלינו, אמור מלך משיח. אל תשמחי ויבטלי כי נפלתי קמתי כשם בחושך אדוני אמור לי קומי אורי כי באורי כבוד אדוני אצליח נסיק ילדים אצליח תנו תורתנו אצליח פירי בתנינו אצליח משפחותינו אצליח בפיריותינו אצליח עסקים נשותינו וחיינו שלום פעמים אנחנו למחר הצלחה
مسحي من الغي ولوح من صحي بعين الله ولوح من صحي من الغي كل من صحي من صغير من إلوه بأدم من إلوه بنا سحبا ישראל עמי ולמשבי שכתיבה מעשה ורמתה